שבס דף חובדה לדומות א', שורה רביעית מלמעלה. ראינו כעת 2.5 דפים בעניין של נרות חנוכה. אגב, שדיברנו על נרות ערב שבת, מה מותר להדליק, באיזה שמנים ובאיזה פתילות, אז הזכרנו את ההלכה לגבי נרות חנוכה, וממילא הבאנו את כל ההלכות של חנוכה. כעת ממשיכים עם הלכות חנוכה, מה קורה לעניין הזכרה של ברכת המזון. זה ודאי שבתפילות כתוב וקבעו אותם ימים להודות ולהלל. אז ודאי שצריך להזכיר אותם בתפילות כדי להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים שהיו. השאלה אם גם בברכת המזון תקנו להודות, ושאלה נוספת הגמרא תדבר בהמשך, האם גם בתפילת מוסף שיש לנו בשבת ויום טב ושבת ובראש חודש, האם גם אז יש עניין להזכיר את ההזכרה של חנוכה ולהודות גם בתפילה הזאת או שלא, כיוון שהתפילה הזאת היא לא מחמת חנוכה, אז מזכירים את זה רק בשחריס מנחה מהיר. איבו אלו, מהו להזכיר של חנוכה בברכת המזון? כיוון דמי דרבנן עולה מדקרין, ייתכן שבברכת המזון לא תקנו רק לעניין שבתות ויום טב ודברים שהם דאורייסה, או ידיע למי שם פרסום הניס למדגרין, העניין הוא לפרסם את הנס, ככל שנזכיר יותר, יהיה פרסום גדול יותר. אומר רובה אומר רב זכיר אומר, והוא נהנו מזכיר, ואם בא להזכיר, מזכיר בו ידועה. הוא לא מחויב להזכיר, ואם הוא כן רוצה, המקום הוא בו ידועה, כיוון שזה עניין של הודעה, ועם אלה בברכה השני, השנייה, ועל הכל, השם מכן אנחנו מועדים לוח, שם צריך להכניס את ההודעה של חנוכה. אבו נבר יהודה יקלה לבי רובה, סבא להדקור את בוין ירושלים, הוא חשב להזכיר כמו שמזכירים את מאורה של שבת, של יום טב, ביה לביאור, שזה בברכת בוין ירושלים, כך הוא רצה להזכיר גם את חנוכה. אמר לו רב ששס, כתפילו, מה התפילה בוידויה, ברכת המזון בוידויה. כמו שבתפילה אנחנו לא מזכירים את זה במיקום של יה לביאור, אלא אחרי זה בברכת הטוב שמחו בוידויה, כיוון שכל העניין של חנוכה זה להודות, אז גם כאן בברכת המזון מזכירים את זה בברכה של ההודעה, שזה הברכה השנייה. יבוא אלוהו, שואלת הגמרא, מה קורה לגבי ראש חודש? מהו להזכיר ראש חודש ברכת המזון? אם תמצא למה בחנוכה דרבנן לא צריך, אחרי שראינו את הספק לעניין חנוכה, אז אם נאמר שבחנוכה, כמו שאמרנו, לא צריך, זה דווקא ראש חודש דאורייסה, דווקא בגלל שחנוכה זה דרבנן, לכן לא צריך. אבל ראש חודש דאורייסה, יכול להיות שצריך לכולם וחייבים להזכיר, או ידיל מכיוון דלא יעשו בעשיית מלאכה, לא מדגירינן. או שנאמר שסוף סוף תקנו דווקא בשבתות, ביום טוב, ימים כאלה, יומים טובים כאלה שנאסרו במלוכה. ראש חודש זה לא יום טוב שנאסר במלוכה, למרות שיש פה דין, יש דין דאורייסה, זה מובא מהתורה על ראש חודש, אבל עדיין זה לא אסור במלוכה, וייתכן שעל זה לא גזרו, לא תקנו להזכיר בברכת המזון. רב אומר, מה אזכיר? רב חנינא אומר, אינו מזכיר. מחלוקת. אומר, אבזריקן נקוי דרב בידוך. תנקוט כמו שרב שאמר שמזכירין יעלה ויובו אל ראש חודש בברכת המזון. דקוי רב ישעיה כבוסי. כי מצינו ברייסה שרבו ישעיה הביא כמותו, נתן לרבו ישעיה ימים שיש בהן קורבן מוסף, כגון ראש חודש וכולי של מועד, ארוויסה שחריס ומנחו מתפלל 18, ואומר מאינה מאירו באבוידו, דיינו הוא מזכיר את אותו היום באבוידו. אז רואים כאן שמזכירים גם את יעלה ויובוי באבוידו בברכת רצי, שזה חוזר על אבוידה סקויאני ויש המקדוש, ואם לא אמר, מחזירי נויסוי, צריך גם לחזור אם הוא שכח ולא אמר, ואין בהן קדושה על הקויס, אין בזה קידוש. בכל המועד ובראש חודש, יש בהן אזכור בברכת המזון. צריך כן להזכיר את זה בברכת המזון, ואם כן רואים את הספק שהסתפקנו, האם ראש חודש מזכירים בברכת המזון, לכן הוא אמר תנקוט כמו רב שאמר שמזכירים, כיוון שבברייסה של רבי ישעיה כתוב מפורש שמזכירים את זה בברכת המזון. ימים שאין בהן קורבן מוסף, כגון שני וחמישי ושני ותעניוס מעמודויס, שני וחמישי, אז כל הדברים האלה, תקף הגמרא תמשיך את המשך הברייס. עוצרת הגמרא באמצע ושואלת, שני וחמישי מה יביד איתיו? מה יש לנו בשני וחמישי מיוחד יותר שעל זה אנחנו באים לדבר? אלא שני וחמישי ושני של תעניוס מעמודויס, לא סתם שני וחמישי ושני, שם אין איזה הזכרה מיוחדת, אלא מדובר שהיו גוזרים על הגשמים, אז היו גוזרים סדר תעניוס, זה היה שני וחמישי ושני, אז של תעניוס ומעמודויס זה היה בירושלים, כאשר היו מקריבים את הקורבנות, ואדם מצווה לעמוד על הקורבן שלו בזמן הקרבת הקורבן, כיוון שהקורבנות האלו, קורבנות ציבור, הם שייכים לכל כלל ישראל, אז ייחדו 24 משמרות של ישראלים, שהיו מתחלפים יחד עם המשמרות של הכויאנים, והם היו בזמן הזה שלה, שהם במשמרת, אז בחלקם היו מתפללים, חלקם היו צמים, וכך אנחנו מדברים כעת על הצומות שהיה להם בימים האלה. זה נקרא מעמודויס, המשמרות שהיה להם סביב קורבנות הציבור. אז ארוויס לשחריס ומנחו מתפלל 18, ואומר מאינה מאירו בשמי התפילו. דיינו, מזכירים ב-18 ברצי, בשמי התפילו, אומר את התפילה סנינו שאנחנו מכירים שאומרים בתעניוס.
ואם לא אמר, אין מחזירין או איסוי, כפי שאנחנו יודעים גם, שעל ענינו לא חוזרים, ואין בהן קדוש על הקויס לא גורסים, כיוון שסוף סוף מדובר פה בצומות, אז לא שייך בזה קידוש, ואין בהן הזכורה, בברכת המזון אומר רש"י מדובר, כאשר הוא יאכל בליל התענית, האם הוא לברך ויזכיר בברכת המזון, כיוון שסוף סוף זה אותו היום, או אם הוא יאכל במוצאי התענית גם כן, האם הוא יזכיר, אומר את הברייסה, אין מזכירים בברכת המזון על התעניות, לא של שני וחמישי ושני, ולא על התעניות של מעמודס. איבו אלוהו, שואלת הגמרא, אז אם כן עד כאן זה בעצם הברייסה של רב ישי, וראינו כאן את ההלכה של רב שלגבי ברכת המזון צריך להזכיר את ראש חודש. איבו אלוהו, וכעת הגמרא שואלת, מה הדין באזכורה של הידוי של חנוכה, האם בתפילת מוסף שיש בחנוכה בימי ראש חודש ושבוסויס, האם מזכירים הידוי של חנוכה ב-18 או לא? איבו אלוהו, מה להזכיר של חנוכה במוסופים? כיוון דלס למוסף בדידי לא מתקרים, כיוון שמוסף לא במחמת ימי חנוכה, אלא ימי חנוכה כשלעצמם חייבים רק בשלוש תפילות, וממילא במוסף לא יזכירו ידוי של חנוכה, או ידיל מיום שחייב בארבע תפילות, סוף סוף המהות של היום היום חייב בארבע תפילות, וממילא בכל התפילות שיש באותו יום, מזכירים ידוי של חנוכה. רבו נבר רבי דעמת רבי אינו מזכיר, רב נחמן רבי יוחנן דעמת רבי הוא מזכיר, נחלקו, שניים אומרים שלא ושניים אומרים שכן. אומר רבי לרב יוסף, עוד רבו נבר רב יהודה שאמרו שלא מזכיר, דרבו, זה כמו שיטת רב שמצינו הלכה דומה לזה שנראה שגם כאן הוא יסבור כמותם. דום רב גדל אומר רב, ראש חודש יכול להיות בשבת, המפטיר בנובי בשבס, אינו צריך להזכיר של ראש חודש. אם חל ראש חודש בשבת, הרי אם חל יום טוב בשבת אז מזכירים גם בברכות ההפטרה, גם את שבוסס וגם את יומים טובים. מה קורה אם חל ראש חודש בשבת? אומר רב, לא צריך להזכיר את ראש חודש. ולמה? כיוון שהיום של ראש חודש לא מחייב בקריאת הפטרה של נביא, ממילא אין צורך להזכיר את זה בברכות ההפטרה. שאלמלא שבוס, אין נובי בראש חודש. אז ההפטרה כעת באה בגלל שבס ולא בגלל ראש חודש, ולכן אין צורך להזכיר את ראש חודש. הוא הדין כאן, כיוון שהמוסף לא במחמת חנוכה, אלא מחמת ראש חודש או שבס, אז אין צורך להזכיר את הידוע של חנוכה. שאת הגמרא מדומי, אוסום נובי בראש חודש לא ככלל, אוכי איסה בערביס ישר יסו מנחו, זה לא דומה. שם בראש חודש אין בכלל הזכרה של נובי, אין הפטרה של נובי אף פעם בראש חודש. וממילא כאן ההפטרה לא קשורה לראש חודש, לכן אומרים אל תזכיר ראש חודש, אבל כאן, שזה מדובר על הזכרה ב-18, ובשך יזמין חיומה עירים של חנוכה מזכירים, ייתכן לומר שעד כמה שיש פה ארבע תפילות, אז כמו שבשלוש הראשונות הוא מזכיר, הוא עדין במוסף גם כשיזכיר, כי היום הזה התחייב בארבע תפילות, והתחייבנו בכל תפילה להזכיר את הידי של חנוכה, ואם אלה זה לא דומה להפטרה, אלא לעוד דמיה. אומרת הגמרא, זה דומה להוראה אחרת של רב, שמשם אפשר להוציא כמו מה שהם אמרו שלא צריך להזכיר. דומה רב רחדבו יום הרב מתנה אומר רב, יום תשכה להיות בשבת. המפטיר בנובי במנחה, ורשי אומר שהיה להם מנהג שהיו מפטירים, קוראים מפטורי גם בקריאת התורה של מנחה, אבל בזמן הפרסיים ביטלו את זה, וכיוון שנסתלקו, הפסיקו מאז לקרוא בנובי במנחה של שבת. אבל בזמנם שהיה קריאת הפטרה בשבס, וביום טב לא היה קריאת הפטרה, אז המפטיר בנובי במנחה בשבת אין צריך להזכיר של יום טוב, שאלמלא שבס אין נובי במנחה ביום טב. כיוון שסוף סוף הקריאת ההפטרה כעת באה רק מחמת שבת ולא מחמת יום טוב, אז אין צורך להזכיר את זה, ואם כן זה דומה אלינו שלגבי מוסף, כיוון שהוא לא בא מחמת חנוכה, אז לא צריך להזכיר את זה, הוא בא רק מחמת שבת ראש חודש, אז לא צריך להזכיר הידוי של חנוכה ומוסף. ואם כן רואים כמו רב הונא ורב יהודה שאמרו אינו מזכיר. אומרת הגמרא וליס יחסי ככה נשמע יצא, אין הלוכי כמו כל השמועות האלו שראינו. ואומר רשי, הכוונה לרב הונא ורב יהודה שאמרו אינו מזכיר, וגם לרב גידל שאמר לגבי הפטרה בראש חודש שחל בשבת שלא מזכיר את ראש חודש אלא כן צריך להזכיר, וגם לגבי רב אחדובי שאמר לגבי מנחה של שבת שהוא גם יום טב שאינו מזכיר אלא צריך להזכיר גם את של יום טב. אלא כי עוד אומר רבי שמעון בן לוי, יום הכיפורים שחל להיות בשבת המתפלל נעילה צריך להזכיר של שבוס, יום הוא שנתחייב בארבע תפילות, אדם עומד בנעילה של יום כיפר שחל בשבת, כעת הוא צריך להזכיר גם את של שבס, למרות שנעילה לא בא מחמת שבס, אבל סוף סוף היום עצמו התחייב בארבע תפילות, אז מזכירים את של שבס, הוא עדין בחנוכה, סוף סוף היום התחייב בארבע תפילות, אז במוסף יצטרכו להזכיר הידוע של חנוכה. שאלת הגמרא, קשה אילחסה אילחסה. אמרו יש אילחסה כרבי שמעון בן לוי, שצריך להזכיר, וקיים לנו אילחסה כרובד, אומר רובה, יום טוב שחל להיות בשבס, שליח ציבור היום לפני התיבה ארביס, אינו צריך להזכיר של יום טב. יש פה עכשיו תפילת ארביס, שהיא גם שבס וגם יום טב. מצד השבס יש לנו חזור הסשה, זה תפילה סמוגן אברום, מוגן אובויס, אבל מצד יום טב אין, ולכן אין צורך להזכיר את של יום טב, שלמלא שבוס אין שליח ציבור יורד ארביס ביום טב, ולכן שלא יזכיר את של יום טב, כיוון שהחזור הסשה כעת
הברכה היא באה רק מחמת שבת ולא מחמת יום טב. ביום טב מתחילים ישר קדיש, אז לא צריך להזכיר כעת יום טב. אם כן, רואים סתירה להלוך אשר ראינו לגבי תפילת נעילה של יום כיפור. עונה הגמרא, אוכי אשתי, אוסם בדינו דה אפילו בשבת נמי לא יצורך, ורבונו תקונו משום סקונה, אבל אוכי יום שנדחה בארבע תפילות. זאת אומרת הגמרא, יש לחלק. שם כל מה שתקנו, הכל רק בגלל סקונה של המזיקין, אומר רש"י, שבתי כנסיות שלהם היו מחוץ ליישוב, ולכן בלילי החול היו עסוקים במלאכתון. וכשגמרו מלאכתון היו מפעלים ערביס בביתם ולא היו באים לבית הכנסת. אבל לילי שבס היו באים, וחששו שלא יבואו למהר ושוין לאחר התפילה, חששו שאין ממהרין לבוא ושוין לאחר התפילה, לכך העריכו תפילת ציבור, כדי שלא יישארו כאלו שהגיעו מאוחר והם יישארו לבדם, אז העריכו בחזור הסשץ, ולכן תקנו את זה. אבל זה תקונה מיוחדת שרק בגלל הסקונה של המזיקין, אבל לא מחמת עצם היום שהוא מחויב בברכה הזאת, לכן אין עניין להזכיר של יום טב. מה שאין כן דבר שהוא מחויב מצד עצם היום, אז גם אם זה לא בא מחמת השבס כמו נעילה, שהיום הזה מחויב בנעילה, אז גם אם זה לא בא מחמת שבת, צריך להזכיר את של שבס, ואם כן עדיין יהיה, כמו שאמרנו לגבי תפילה סמוסופין, שצריך להזכיר בחנוכה גם כן את הידוע של תפילה סמוסה. אז אם כן היה לנו כאן לגבי ברכת סמוז, לגבי חנוכה, אמרנו שברכת סמוזוין אינו מזכיר, ואם מזכיר שיזכיר את זה בו ידוע, ולא בבוין ירושלים כמו באלף יובוי, אלא בברכת ידוע, כיוון שזה כל העניין הזה ידוע, וזה כמו בתפילה שמזכירים את זה בו ידוע ולא ברצי בעבודו. לגבי ראש חודש אמרנו שגם שצריך להזכיר את זה, למרות שזה לא אסור במלוכה, אבל צריך להזכיר את זה, והיה רב חנינא שאמר אינו מזכיר, אבל פסקנו כמו מי שסובר מזכיר, כיוון שכך ראינו בברייסה שרבו ישעיה איבי. הגמרא הסתפקה לגבי מוסופין, האם מזכירים את של חנוכה במוסף בשבס וראש חודש שנמצא בחנוכה, ואומרת הגמרא, מחלוקת, שניים אומרים שיזכיר, שניים אומרים שלא. ניסינו להביא שהלוכה של רב לגבי מפטיר בנובי שבשבת ראש חודש שלא מזכיר את של ראש חודש, הגמרא דחתה. ניסינו להביא ראיה ממפטיר של מנחה של שבס שחל בו יום טב, שלא מזכיר את של יום טב, וגם זה הגמרא דחתה. אבל הגמרא אומרת, להסיל חסק ככל הנשמה יצא, אלא יום הכיפורים שחל יועץ בשבס, משם אנחנו לומדים, מהלוכה של רבי שעה בן לוי, שצריך להזכיר את נעילה, בנעילה אנחנו מזכירים את שבס, למרות שזה לא במחמת שבס, וזה לא סתירה להלוכה של רובה, שאמר שלגבי ליל שבס, שהוא גם יום טב, שלא מזכירים את יום טב בחזור הסשץ, כי שם התקונה של החזור הסשץ היה רק בגלל המזיקי ולא מחמת עצם היום, ולכן לא מזכירים את יום טב.